סרט מהכיס, יצירת סרטים באמצעות הטלפון הסלולרי. כל אחד ואחד מאיתנו יש את כל הציוד כדי ליצור סרט קצר. צריך רק להושיט את היד לכיס האחורי, להוציא משם את הטלפון הסלולרי ולהתחיל לעבוד. הסלולרי שלנו יכול כיום לעשות כל מה שצריך כדי להפיק סרט. לכתוב תסריט, לצלם את הסרט, להקליט קול, לערוך, להוסיף כתוביות ומוזיקה, ובסוף להקרין בפני קהל. מורים יכולים להשתמש בידע הזה וביכולות שנרכשו כדי להפעיל תלמידים בכל גיל. זהו כלי לימודי וחינוכי. במהלך ההשתלמות נעבור יחד על כל תחומי הדעת של יצירת סרטים וניצור סרט תיעודי קצר תחת הכותרת המשפחה שלי. סרט מתחילתו ועד סופו בטלפון הסלולרי. ההשתלמות תיערך בצורה פיזית, פנים אל פנים, כך שהדיאלוג בינינו יהיה שלם. שמי עופר פרג, למדתי תואר ראשון ושני באוניברסיטת תל אביב קולנוע. כיום אני כותב דוקטורט באוניברסיטת חיפה, מלמד שנים רבות קולנוע בארץ ובסין, בעל ניסיון רב. אתם מוזמנים להירשם באתר ארגון המורים. להתראות בהשתלמות, עופר.